אוקיי. טוב, פתחת הקלטה, רגע. טוב, אז שלום לכולם, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לשיעור גיטה שלנו. אני שמח שאנחנו מצליחים לקיים אותו בספטמבר, ידענו שיהיה קצת צפוף ויהיה הרבה חגים, ואנחנו נתמרן בין יום כיפור לסוכות והכל טוב. בואו נחזור לנו, כרגיל אנחנו בדרך כלל חוזרים, אני אומר זה למצטרפים החדשים, אנחנו בהתחלה חוזרים על השיעור הקודם בזריזות, ואז אנחנו עוברים להמשך, אז אנחנו נחזור על הפרק, סוף הפרק החמישי ותחילת הפרק השישי. רגע, אני משתף מסך. עכשיו אתם אמורים לראות את הפרק החמישי. אנחנו בקטע האחרון של הפרק החמישי. הקטע הזה הוא הקטע שמתאר את מצב ההערה של חוויית הקרמה יוגה. דיברנו על זה שהקרמה יוגה היא משלבת את הקרמה, כלומר את ההליכה בדרך הדהרמה, ביחד היא משלבת את הדהרמה ביחד עם היוגה. היא הופכת את ההליכה בדרך הדרמה למסלול יוגי, מסלול שמוביל להערה, ופה אנחנו מקבלים את החוויה הפנימית של מי שהולך במסלול הזה. יש פה מספר פסוקים מפורסמים, 22, יהי סמספרה שג'ב הוגה דוקה יונאיה אהבתה אדיאנטה ונטה קונטה יענתה שוק למטה בודהה. הנאות נודעות מחוויה חושית, הם מקור הסבל, לגמרי תפיסה יוגית, כל מה שמגיע מהחושים זה מקור הסבל, יש להם ראשית וסוף, הם לא נצחיות, והחכם לא מוצא בהם עושר או שמחה או עונג, ולעומתו מי ש... תוכל לשלוח את זה למי שיצטרף? כן, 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 אני שלחתי את זה בקבוצה לפני ממש דקה, סליחה, את חמש לא שלחתי, אני אעביר את זה אחר כך בהמשך, אני העברתי את שש... אחלה, תודה, כי אני רק הצטרפתי היום, כאילו לקבוצה. ברוך הבא, אני אעביר את זה שוב, אני העברתי שם את שש ושבע, שזה הפרקים, זה רק חזרה. לאחר מכן, אנחנו קיבלנו כאן בפסוקים 27-28, את הפרט יהרה היוגית, את המצב היוגי של... סליחה? אני לא שומע. בכל מקרה, קיבלנו פה את המצב של הפרט יהרה היוגית, השלב החמישי בסולם היוגה, שבוא נקרא את זה, מסב את רשמי החושים החוצה ממנו, ממקד מבטו בין גבות עיניו, את הנשימה והשאיפה שבנחירם הביאו לשוויון, מרסן את החושים, הנפש והתבונה, ככה חכם, לא נותר בו עוד שמץ של תשוקה, פחד וכעס, ומטרתו אלוהית היא השחרור מן העולם. אוקיי, אז זה דיברנו על הפרט יהרה, ודיברנו על הסיכום של הפרק, שהוא סיכום ברוח הבקטי, בוק תלם יגי התפה סם סלווה לוקה, מהש ודם סולידם סלווה בוטה נם, גיית ומאם שנתי מריצ'תי. כלומר, הנה התרגום, מי אשר יודע אותי, הדובר הוא קרישנה, מטרת הקורבנות, כלומר, הקורבנות הם לספק את קרישנה, הסיגופים, אותו דבר, לספק את האל, שליטם הגדול של כל העולמות, סלווה לוקה מהש ולם, מהש ור, שליט העולמות, סולידם, דיברנו על זה, בעלב טוב ודורש טובה, של, דורש טובתן של כל הישויות, מי שחושב במושגים האלה, ככה הפרק מסתיים, הוא הזוכה בשלווה. אז זה הפרק החמישי, הקטע שעסקנו בו בשיעור שעבר, ולאחר מכן אנחנו עברנו לפרק השישי, ואני פותח את הפרק השישי. פה אנחנו נכנסנו לנושא היוגה, הכניסה לנושא היוגה הייתה דרך הסוגיה של הפרישות, הפער שבין סניאס לתיאגה, מה זה לנטוש ומה זה לפרוש, כאשר הנטישה היא לא למלא את החובה הדרמית, פה לא למלא את החובה הוודית, לא להדליק אש, אש ודית, והפרישות הרצויה לפי הבאגבד גיטה היא פרישות תוך כדי עשייה, פרישות
מפירות הפעולה, הנקודה, רגע, הכי טוב שכל אחד יעשה מיוט לעצמו ולעצמה, ו... אהרון קהט, אם יש פה מישהו כזה, הוא צריך להיכנס למיוט. סגרתי, לא כן. והכי טוב שכולם יעשו לעצמם מיוט, ומי שרוצה לדבר, שיפתח את המיוט. טוב, אז אנחנו פה בסוגיה של הפרישות. אוקיי, עכשיו אנחנו דיברנו פה על היוגה הקלאסית, אנחנו עכשיו נמצאים ביוגה הקלאסית, היוגה שאנחנו מכירים, ימה ניימה, אסנה, פרניימה, פרטיהלה, דהלנה, דיאנה וסמאדי, ודיברנו על הרעיון הזה שבשלבים הראשונים של היוגה, הפעילות היא הדרך, ולאחר מכן מגיעה החידלון. אמרתי שהפרשנות שלי, ההבנה שלי, שארבעת השלבים הראשונים, ימה ניימה, אסנה, פרניימה, הם שלבים פעילים, ולאחר מכן מפרטיהלה והלך, יש בהם חידלון. אתם רואים, זה פסוק שלוש, נאמר כי החכם אשר ישאף להפיל בנתיב היוגה, בעבורו הפעילות היא הדרך, ומי אשר יפיל והגיע לגבי היוגה, בעבורו החידלון מפעילות חיצונית הוא הדרך. כן, ודיברנו על שוויון הנפש, אדם לא מגלה עוד עניין למושאי החושים הפעילות, ואז הגענו לנושא הנפש. נושא הנפש, המנס, המיינד, הנפש, הוא נושא מאוד מרכזי. אני רואה את הריסון של המנס כציר המרכזי של שיטת היוגה. כזכור, היוגה סוטרה פותחת במשפט, אחרי המשפט פתיחה, יוגה שיטה וריטי נירודה, זה יוגה סוטרה 1-2. כלומר, השליטה בנפש היא המוקד של שיטת היוגה. כך אני רואה את שיטת היוגה, ולכן השיטה הזאת היא יותר חילונית, כלומר יש בה יסוד רליגיוזי, יש בה את היסוד של האיש ולא הפריד הענן של ההתמסרות לאל, אבל זה לא היסוד המרכזי. הוא יסוד מסוים, הוא לא היסוד המרכזי, היסוד המרכזי הוא השליטה בנפש, ולכן היוגה היא גם יכולה להיות יותר חילונית, כלומר פחות רליגיוזית, והיוגה הקלאסית מתפצלת לזרמים שונים, ענפי משנה, יש בה גם את הבודיזם, שהוא ענף של יוגה, ענף של היוגה של דרך האמצע, אם תקראו, אם תרצו לקרוא לו, יש גם את הג'ייניזם, היוגה הסקפנית, דיברנו גם על זה למיטב זיכרוני, ובכל מקרה, אני פה בנקודה הזאת, השקעתי מאמצים רבים לשכנע אתכם ואותנו, שיש לנו דבר שנקרא מנס או נפש, ושהמיקוד של היוגה הוא בריסון של הנפש, בהצללה של הנפש ובמאבק בנפש. פה בנקודה הזאת היו מספר הסתייגויות מכם. אמרתם זה קשה מדי, אתה מתאר את זה בצורה שהיא קשה, שהיא נוקשה, של מאבק, של מלחמה, אין פה איזושהי רכות. ואני אמרתי, אנא תרשו לי להישאר עם הקו הנוקשה הזה בתחילת הפרק, כיוון שבסוף הפרק אנחנו נקבל ריכוך ולשם אנחנו מתקרבים. אבל היה לי חשוב לא לוותר ולפחות לתאר את היוגה הקלאסית שהיא נוקשה, שהיא סגפנית, שהיא נזירית, שיש בה מאבק בנפש, במיינד, המאבק בא לידי ביטוי בין השאר בטאפס, טאפס זה סגפנות, והיוגה הקלאסית היא סגפנית, יש כל מיני סיגופים שהיו עושים, יוגים כאלה שותקים שנה, יושבים על עץ, יושבים בין חמש מדורות, זה גם היה סיגוף מקובל, מתרחצים במים קפואים, ואפילו חוצים את כל הודו בהשתחוות, כלומר קמים משתחווים שוב תחת כל הודו, 3,000 קילומטר מצפון ודרום או ההפך, אז החלק הסקפני הזה הוא חלק ממסורת היוגה, ולמרות שהסקפנות לא הגיעה למערב, ואמרתי את זה אני מניח הרבה פעמים, שהיוגה המודרנית שמתחילה במחצית המאה
ה-19, אומרים 1849, זה תאריך שאפשר למקם את היוגה המודרנית. היוגה המודרנית היא נתפסת במערב יותר כ-well-being, דרך חיים טובה, בריאה, ולכן החלק הסקפני לא יוצא כל כך למערב, או לא יובא על ידי המערב, אלא יותר ההיבטים של ה-well-being. אבל ביוגה הקלאסית יש את ההיבטים הנוקשים האלה, ולפחות צריך להבין אותם בצורה תיאורטית. ואז, לאחר מכן, אדם מצליח לרסן את הנפש, להביא את הנפש לשוויון, שוויון נפש, ובנקודה הזאת הוא זוכה לפרס. מה הפרס? הוא מתחיל לראות דרשנה. הוא מתחיל לראות דרשנה, והוא רואה את האל שבלב. דיברנו גם על זה קצת, שהיוגים זוכים בחוויה של האל שבלב, רואים את האל שבלב, זו חוויה שהיא לא מאוד ידועה במקומותינו, מופיעה בטקסטים, של דמות האל שנמצא בלב, כמו השגחה פרטית שמלווה את הנשמה. באופנישדות מדובר על שתי ציפורים שיושבות על אותו ענף, והאדם, היוגי, צופה ומתבונן, פוגש את האל בפנים, בלב, כדמות אלוהית שנמצאת בתוך הגוף. ואז אמרנו שאדם מגיע לסיפוק עמוק ולשוויון נפש, ושווה נפש לידדים, בעלי ברית ואויבים, ודיברנו על זה. ואז מכאן אנחנו עברנו לדון בפרק בקטע האחרון, 10-15, ותיארנו את מצב המדיטציה, איך אותו יוגי יוצא אל היער. אגב, היו גם יוגיניות, היוגה היא לא שוויניסטית, יש בה גם מקום ליוגיניות, תיאור של יוגיניות, נשים, וגם רואים, גם רואים בפועל בפרקטיקות יוגיות, נשים שבארץ, אני לא יודע בדיוק כמה, אבל אני מניח שיש יותר נשים מתרגלות מאשר גברים, אולי אני טועה, אבל בטח יש מספר גדול מאוד של נשים, היוגה היא לא שוויניסטית. אז בכל מקרה, היוגי פה יוצא אל היער, ותיארנו פה את המצב הזה, יושב במקום מאוזן, לא גבוה מדי, לא נמוך מדי, סטווי, כלומר טהור, מחצלת עץ קושה, אור צבי, פיסת בה, דיברנו על אור צבי, על אורות נמר, ומרסן את הנפש בנקודה אחת. רחלי דיברה על האסנה הזאת ועל המשמעות שלה, של אותה מדיטציה על בקצה האף, מביא את הגוף, הצוואר והראש זקופים, זה האסנות המפורסמות, הפדמאסנה, סוכאסנה, שהראש, הגוף והצוואר הם יציבים ובקו אחד, מתנתק מהסביבות, מכונן בנדר הנזירות, ושקוע בי העליון, אומר האל, ואז הוא זוכה בשלווה, חידלון מוחלט וייחודי. עד כאן חזרה על מה שכבר קרה. עכשיו אנחנו ממשיכים, ואנחנו מגיעים לפסוק 16. זה פסוק שהוא מעניין. אפשר שאלה? כן, כמובן. דיברנו על הנפש וריסון הנפש כקו עיקרי. אני שמתי לב שבביאור לפסוקים האלה דיברת על האטמן, נפש כאטמן, וציינת שיש שאפשר לתפוס את זה בשלושה דרכים. כן. עכשיו, אם זה כך, אנחנו אותה נפש שאנחנו מנסים לרסן אותה, היא אותה נפש שהיא בעצם גם האטמן והיא גם האני ככלל, אז אנחנו מדברים על נפש אחת, לא סוגים של נפש, נכון? אני דיברתי על זה גם בשיעור שעבר, אמרתי שבדיוק מה שאתה אומר, אתה צודק כמובן, שניתן לתרגם את המושג האטמן גם כעצמי, נפש, נשמה, גם כאטמן, כנפש מנס, וגם כאדם במושג ההוליסטי. אני מתרגם
את התרגום ההוא כנפש מנס, אבל יש גם תרגום אחרים. ואז, כן, זה הפרשנות שנתתי לו, שהנפש, המנס, יכולה להיות גם החבר הטוב ביותר של האדם, וגם האויבו של האדם. אבל כן, דיברנו על זה, ואני בהחלט, מה שאתה אומר, אני מסכים, בהחלט יש פה אפשרויות שונות. טוב, בכל מקרה, אנחנו יודעים שהבודהיזם הוא מייצג את דרך האמצע, נכון? על זה פרסומו של הבודהיזם, על דרך האמצע, וכאן אנחנו מקבלים גם רעיונות דומים, המרבה באכילה או הממעיט בה, הנאחז בחבלי שינה, וזה של מצמצום, אין נתיב היוגה ראוי להם. איתמר, משהו טכני, אפשר רגע? כן, בבקשה. בכל ההקלטות, הכל, אני צריך לשים במחשב את זה על מקסימום. אולי אצלך אתה יכול להגביר את ההקלטה, את הדיבור שלך? אני על מקסימום ווליום ושומע, אבל לא, לא ממש. איך אני יכול... אין לי מושג. זה סטינג של ה... אני חושבת שזה נכון, יש משהו אצלך, כאילו באיכות של ה... בסטינג של המיקרופון. באיכות של הרמקול אצלך. זה לא רמקול, זה מיקרופון. מיקרופון, כן, משהו, משהו שם. בואו נעשה ניסיון, אמרתי שהחלפתי מחשב, ו... עכשיו תקעתי מיקרופון, זה עכשיו משנה משהו? טיפונת יותר טוב. רגע, תשמע איזה יש הבדל? טיפונת יותר טוב. גירין, עכשיו לא שומע אותך. יש הבדל, יש הבדל קטן, חיובי. לא, עכשיו אני לא שומע. יכול להשתקעתי אותו. אתה יכול להיכנס איפה שהציור של המיקרופון בזום... לא, לא שמעתי. שהמיקרופון בזום, מה אתה מבין שמאל? הסיפור של המיקרופון שתקעתי למחשב, הוא עזר באיזושהי צורה או שהפריע? טיפונת, הוא עזר. רגע, עכשיו אני לא שומע אותך בכלל. אותי אתה לא שומע? גרי? אתה שומע אותי? שומע לי. אתה שומע אותי? אני מדבר. לא שומע אותך. אני שומע. פתחתי? פתחתי את המיקרופון? אני מצטער שסיבכנו, שסיבכתי אותך. מישהו יכול להגיד משהו? אני לא שומע. איתמר, יש בצד שמאל למטה ציור של מיקרופון, ואתה יכול לפתוח שם חץ, ואז יש אודיו סטינגס. מה לעשות? שם אתה יכול להגביר. אתה שומע? אתם שומעים אותי? מי אותי? איתמר, רון מנסה להסביר לך איך להגביר את הווליום. תכתבו לי, אתה שומע את רון? זהו, זה הבעיה, אני חושב שכן מרשב, אין לי לסוף. אני אכתוב. אוי ואבוי, הוא לא שומע אותך. טוב, אני במצב של ניתוק החושים. ניתוק. רגע, נסתכל בצ'אט. אני רואה שמיכל שומעת. אני שומע אותך. טוב, אז אני יכול להניח שכולם שומעים? נורא חלש. טוב, הסתבר. כולם שומעים אותך, נראה לי. שומעים אותך, אבל לרון יש איזו הצעה שאולי תעזור לך. בצד שמאל למטה יש חצב שאודיו. מיקרופון, סליחה. בצד שמאל למטה. יש מיקרופון ולידו חץ כלפי מעלה. Action stop screen share pause participant security audio setting output input אחד, שתיים, שלוש, אחד. משהו השתפר פה? רגע. טוב, משהו פה השתפר?
כולם שומעים, שומע היטב. אני העליתי את הסאונד שלי למקסימום, הוא היה חלש, העליתי למקסימום, ועכשיו הבעיה שאני פשוט לא שומע אתכם. אני כמו חירש. אני לא יודע מה לעשות, איך אני אעשה שאני אשמע אתכם. מה אני פותח עוד פעם? Speakers, microphone, ISM, speaker service test, switch, audio settings. לא. אנחנו שומעים אחד את השני טוב, נראה לי. שומע להגביר את הרמקול. טוב, תראו, אתם שומעים אותי, ככה אני מבין מה... אני ככה אני מבין מה... מהתכתובת צ'אט. אני לא שומע אתכם. מי שיכול להגיד לי איך... איך אני עושה שאני... מה עם המיקרופון? תלחץ פה בחץ. אני במיוט? לא. תלחץ בחץ. כן. תראה אם יש משהו שאתה יכול לסדר פה. אני לא רואה. זה מה שהוא ניסה להסביר לך. אודיו סטינג, ליד קומפיוטר, ספיק, סיים ספיקרס. אז זה באודיו סטינג? לא, אני לא במיוט. אז... אני מציעה לא להתעקע על זה, שמישהו יכתב בצ'אט, חבל על הזמן. רגע. איתמר לא שומע אותנו. אז מישהו יכתוב לו בצ'אט, למישהו יש זמן לכתוב לו בצ'אט את ה... לא להתעקע על זה, זה ממש חבל. טוב, אני... טוב, תראו, אני... אז תראו מה שנעשה. אני אמשיך בשיעור, חבל על הזמן שלנו, ובדיוק, אני רואה שאתם שומעים אותי. תחיל בית, תשאלו, לא, הווליום של המחשב. תשאלו בצ'אט. כן, הווליום של המחשב פתוח על 100, אני לא במיוט, לא יודע מה קרה. אני לא רוצה לפתוח. טוב, לא נורא. אני אסביר לך מה קרה, כשלא שומעים, אז זה משהו בגלל הרמקול. נמשיך, ואנחנו גם בלי לשמוע, ואני מקווה שנשתדר. טוב, אז אנחנו עכשיו בדיון בפסוק 16, אתם יודעים מה, אני אשאיר פה את הצ'אט פתוח, אז אם אתם תרצו לכתוב בצ'אט, אני לא יודע, לא משנה, עזבו. אוקיי, אז מה שניסיתי לומר, שהבודהיזם הוא גם... חותר בדרך האמצע, וכאן יש לנו פסוקים שהם במידה רבה דומים לבודהיזם, זה אומר שהיוגה היא דורשת מתינות, מי שמרבה באכילה אוכל יותר מדי, מי שצם יותר מדי, מה זה אומר? זה אומר שאותו אדם נגוע ברג'ס, בלהיטות, הניסיון הזה להגיע לקצה, לאכול יותר מדי, או לצום בכוח רב, זה בעצם מייצג רג'אס. אותו דבר, מי שאוכל, מי שישן יותר מדי, מושפע מן הסתם מתמאס, ומי שישן בצמצום, או מנסה להימנע משינה, זה גם סוג של רג'אס. שוב, המתון, הכובש את יצרו באכילה, בהנאות, וכן הפעילות, בשינה ובערות, בעבורו היוגה תעביר ותבטל כל מצוקה. אז אנחנו עכשיו מדברים פה על נתיב היוגה, שמבצעים אותו במתינות, בצורה שהיא סאטווית, תוך כדי כיבוש היצר, אבל בצורה שהיא מתונה, שהיא סאטווית, היוגה מביאה לשמחה, לשמחה. אנחנו גם זוכרים מהסולם של היוגה, שעות שם, ומה זה היה? יש את ה... מה זה האיבר השני של הניימה? שעות שם, ואחרי זה סיפוק, סנטושם. השמחה הזאת, הסיפוק הזה, הוא חלק מהחוויה, החוויה היוגית.
אדם מקושר ביוגה ומי אשר הכרתו מרוסנת, שקועה בעצמי בלבד, ללא שמץ של תשוקה או תאווה. כמו בדוגמה הנודעת, אין שלהבת המנורה מהבהבת ואין רוח, כך היוגי אשר הכרתו מרוסנת והוא מקושר בעצמי. אז הנה אנחנו מקבלים פה את הליבה של התרגול של היוגה. הליבה היא ההשקטה של המנה, של התנודות של הנפש, והנה הדוגמה הנודעת אומרת ששלהבת של מנורה ללא רוח היא לא מהבהבת, וככה היוגי שהכרתו מרוסנת, גם הוא, התודעה שלו לא עוברת תנודות, לא עוברת צ'יטה וריטי. ביות הכרה נחה ותנותיה ישרחות, מרוסנות תרגול יוגה, העצמי רואה את העצמי בדרך ישרה ומסופק בעצמו. אז הנה החוויה הזאת של היוגי שרואה את העצמי בדרך ישרה וזוכה לדרשנה, מצליח לעבור דרך השכבות השונות של המנס, של הנפש, של הגונות, וזוכה לדרשנה ורואה גם את עצמו וגם את אחרים בצורה ישירה. אז ידע עושר אין קץ, מי אשר מחושב בתודעה הפנימית ומעבר לחושים. ביותו מכונן כך ביציבות, לא יסטה מן האמת, והשיגו הישג זה יחשוב כי אין נעלה ממנו, ביותו מכונן במצב זה אינו מתעטל ומזדעזע, אף לא מצער עמוק. ידעו נא הכל, כי פשר היוגה הוא העתק הייחוד העמוק מן הסלע הנודע, על תרגול היוגה הזאת ישקוט בנפש חפצה ויתמיד בה. טוב, תראו, אני כן רוצה לדבר איתכם, מפריע לי הזה, אז תראו מה שאני אעשה. אני אסגור את הפגישה ואפתח אותה עוד פעם. בסדר? זה נראה לכם פתרון טוב? אז אני סוגר את הפגישה, אני מפסיק את ההקלטה,